זהו. טוב, עכשיו בוא נראה את הרעיון. בוא נראה את הרעיון שכתוב. אחים שחלקו, מה שכתוב כאן, אז אחים שחלקו לקוחות הם, ואז תיארתי את התמונה שאני רואה את ראובן פה ושימון כאן, אלא שאינני יודע מה זה פה וכאן. ומתי אני רואה את זה בדיוק? בתמונה הברורה. אם יש ברירה, אני אומר ששתי התמונות זהות. זה היה הרעיון הבסיסי. אלא מה הבעיה? הבעיה היא שאתה אומר שאתה ראית בהתחלה תמונה שראובן פה ושמעון שם, אבל אתה הנחת הנחה. מה ההנחה שאתה הנחת? שראובן ושמעון חילקו את השדה. עכשיו השאלה רק, איזה חלק נטל כל אחד? אבל אם אתה, אבל הרי הרבה אנשים, כאשר הם יורשים, מנהלים משק משותף. בית משותף כהגדרתו הקומוניסטית, שכל אחד תורם כפי יכולתו ומקבל כפי צרכיו. אז הם חיים במה שנקרא תפוסת הבית. כלומר, לא חולקים בשום דבר, אלא הם ממש שותפים. אז יכול להיות שהם שותפים. מדוע שאני, עכשיו, לפני שהם חילקו הם שותפים, מדוע שאני אראה אותם בכלל כמועמדים לחלוקה? אלא מה תגיד? ברגע שהם הצהירו, אנחנו מחלקים ולא שותפים, מאותו רגע נוצרה התמונה הזאת, בסדר, אבל זה כבר לא יעזור, כי זה צריך להיות ברגע שהאדם מת, כי תהליך הירושה נעשה ברגע שהאדם מת. ההגדרה של הבעלות על ירושה היא ברגע שהאדם מת. אז אם כן, למה שנגיד שאני רואה פה חלק? מה הסיבה שאני אגיד שאני רואה פה חלקים? אז בואו תראו את תשמעו את רש"י. רש"י כותב באחים שחלקו לקוחות הם, דאיקה למיחש, חלק שנטל זה היה ראוי לאחיו והחליפו, והיינו לקיחה, וחוזר ביובל לתחילתו. כותב רש"י, מה הנקודה שאין ברירה, שאני אומר שהחלקים הוחלפו. עכשיו השאלה, מה פתאום? זה הזוי לגמרי. מי אמר שבכלל יש חלקים? מה פירוש שהחלקים הוחלפו? כשאתה אומר שהחלקים הוחלפו, מה אתה מניח? שהירושה מחולקת, רק שראובן קיבל את חלקו של שמעון, ושמעון קיבל את חלקו של ראובן. הרי אם אין ברירה, מה אני אומר? שלא יהיו חלקים. אלא הם שותפים. מה זה שותפים? מהי ההגדרה של השותפים? ששניהם שותפים בכל. אז אם כן, מה פתאום שאני אומר שזה נטל חלקו של זה? עכשיו, חלוקות יכולות להיות כל מיני. למשל, הגמרא מספרת על חלוקה לזמן. הייתה שפחה משותפת, אז איך אתה מחלק שפחה? אני עובד בה בימים הזוגיים, ואתה בימים הלא זוגיים. אז יש חלוקה בזמן. עכשיו, גם בשדה יכולה להיות חלוקה בזמן. איך אני קובע שיש פה חלקים והחלקים הוחלפו? מי אמר שבכלל יש חלקים? אולי הם משותפים, ואולי גם לא יחלקו גיאוגרפית את השדה, הם יחלקו את השדה בזמן? או יכול להיות שהם יחלקו את השדה לפונקציות. נניח, לגדל פירות תגדל אתה, להאמין שם, אני בכלל לא רוצה להיות חקלאי, אני סוחר, מה שאני אשתמש בשדה זה להאמין שם דברים. אז זה גם צורה של חלוקה. למה אני אומר שיש חלקים וחלקים הוחלפו? אז הבעיה, אז מדוע רש"י כתב כך, זה באמת שאלה. ואולי רש"י כתב את זה באילוץ של הסוגיות לגבי אחריות, כי אם נגיד שהם שותפים קודם, זה יהיה יותר קשה להסביר. אבל הבעיה היא שיש כאן סתירה בדברי רש"י. רש"י כותב, תסתכלו, יש לכם את הדפים, כתוב בגיטין ממזיין עמוד ב'. גיטין ממזיין עמוד ב' זה סוגיית ברירה יפהפייה. כל אחת מסוגיות ברירה מציגה את נושא אחר לגמרי ועניין אחר לגמרי. שם כשהגמרא מביאה ראיה לעניין של ברירה, היא מביאה דין של ישראל וגוי שלקחו שדה בשותפות. עכשיו, מה השאלה? מה חייב בתרומות ומעשרות ומה פטור? אז כותב רש"י, תבל וחולין מעורבים זה בזה. מה פירוש? אתה לא יכול לקחת חלק ולומר שזה תבל, כי הרי זה שייך לגוי, ומה ששייך לגוי הוא חולין. אתה לא יכול להגיד שזה חולין, מכיוון שיש פה חלק של היהודי, אז הוא תבל. אם אני נקרא את חולין ממזיין, בפנים,
אז הגמרא, אז רשי כותב, תבל וחולין מעורבים זה בזה, אין לך כל חיטה וחיטה שאין חציה תבל וחציה חולין, שחלק הגוי פטור, ואף לאחר שחילקו התבועה, בוא נניח שהם חילקו את התבועה, הלוקח מן הגוי צריך לאסר, וישראל צריך לאסר את שלו מיני וביי, ולא ממנו על תבל גמור, ולא מתבל גמור עליו, מפני שמפריש מהפטור על החיוב ומן החיוב על הפטור. אבל כי מאסר מיני וביי מאסר שלם, נמצא מאסר מן החיוב שבו על החיוב שבו, מן הפטור שבו על הפטור. כאן זה דבר שרשי כותב, ותוסות מתרעם עליו, הוא חיוני להבנת מה שאנחנו אומרים. מה כתוב כאן? ישראל וגוי יש להם שדה בשותפות. אז מה החלטנו לגבי הפירות? כל פרי ופרי, מי הבעלים שלו? ישראל וגוי, זה מה שכותב רשי. עכשיו יש שאלה. רשי כותב, חציה תבל וחציה חולין. לא סתם, אין פה חלקים צפים. אלא מה יש פה? חלקים ברורים. כל חיטה וחיטה, חציה של הגוי וחציה של היהודי. זאת אומרת, אני לא אומר שכל חיטה וחיטה יכולה להיות שלושת רבעי של היהודי ורבע של הגוי, או כולה של הגוי, או כולה של יהודי. לא. זה לא צף. אלא מה אני אומר? כל חיטה וחיטה היא חצי של הגוי, חצי של היהודי. עכשיו אומר כאן רשי, אז איך אני אעשר את זה? הרי חלקו של הגוי הוא פטור, חלקו של היהודי חיוב. אז איך אני אעשר את זה? אומר רשי, אני יכול לעשר רק מן היובי. מדוע? אם אני אביא מן השוק תבועה של גוי ואעשר על זה, אני לא יכול לעשר את חלק הישראל. אם אני אביא תבועה שהיא חייבת בתרומות ומעשרות תבל ודאי, אני לא יכול לאסר את הפטור, כי לא מאסרים מהחיוב על הפטור. אז לכן, מה אני צריך לעשות? לאסר מתוך הכמות בעצמה. עכשיו, שאם החלקים היו צפים, אני לא יכולתי לאסר מתוך הכמות בעצמה. מדוע? כי אולי אני לקחתי את הפטור, ומה נשאר שם? החיוב, או הפוך. לקחתי מהחיוב ונשאר הפטור, או לקחתי יותר מהפטור מאשר מהחיוב. אז לכן, מה שאומר רשי, לאסר מיני וביי, זה בנוי על ההנחה שכל חיטה וחיטה היא חצי תבל וחצי חולין. עד כאן ברור. אומר התוספות, וקשה, דאמר לקמן, אם אחים שחלקו, אם כן פירות לאו כן לגוף, האחים שחלקו לקוחות הם לא משכחת, הם הייתי ביקורים אל אחד ברחד. הרי אפילו למן דאמר, אין ברירה, יש לו בוודאי חלק שהוא חייב ביקורים. אז לכן הוא אומר, יש עוד דברים שהתוספות כותב, לכך נראה, דאין תקנה לתבל הזה. התבל הזה הוא אבוד. דכיוון שאין ברירה, שמה הגיע לו כל חלקו של הגוי, או חציו, ולא ידין על כמה מחלקו, והשאר חלקו של הגוי זה צף. זאת אומרת, לפי התוספות זה ממש מצב קוונטי כזה, זה מצב שהוא לא ברור, והוא משתנה בהתמדה. וקורנטי מה שקורש... מה? וקורנטי באחים שחלקו, תוספות בישראל ונוכרים. קורנטי מה שרשי פרש באחים שחלקו. לא, באחים שחלקו כותב שיש שני חלקים להפך. כל הראשונים טוענים שיש סתירה. האחים שחלקו אז אומר רשי יש שני חלקים ואולי הם החליפו. אם זה היה נכון לגבי הפירות, אין לתבל תקנה? זה מה שאומר תוספות, אני אומר על תוספות. התוספות קוהרנטי לרשי, נכון. אבל גם כן לא לגמרי, כי התוספות אומר שאולי זה 30% ו-70%, אולי 60% ו-40%. לפי רשי, החלקים הם חלקים, רק אולי הם החליפו. רשי לא מעלה את האפשרות שאולי החלק שלי הוא 30% שלי ו-70% שלך. מי שאומר שזה צף, זאת אומרת שיש, שאתה יכול להגיד את כל האפשרויות, זה תוספות. מה? זהו. רגע, אבל זה קצת מוזר. אם אני לא חותך בשיעור ידוע של שותפות כל חלק וכל חיטה וחיטה, אז גם אפשרות מסוימת שכל החיטים, שכל גרגר החיטה, של אחד מהם. ואם כך חזרנו לחלקים מקרוסקופיים שצפים להם איפשהו. נכון. לא, אבל חלקים... הרי אני יכול לחלק שדות באלכסון הזה, באלכסון אחר, אני יכול לחלק בצורות שונות, לאורך, לרוחב.
אז לכן כשחילקו בצורה כזאת, זה לא אומר שאלה היו החלקים המקוריים רק שהוחלפו, הרי אין ברירה. בכל אופן רש"י אומר שכן, יש פה חלקים רק שאולי הוחלפו, זאת השאלה היחידה. אבל אם למשל חילקתי בצפון דרום, חילקתי בגבול צפון דרום, מי אמר שהחלוקה של צפון דרום היא נכונה? רש"י כותב, אפילו אם אין ברירה, החלקים חלקים רק אולי יוחלפו. טוען תוספות לא. יש חלקים צפים, עכשיו אתה לקחת חצי מהפירות, אין לנו שום מושג. דבר אחד אני יכול להיות בטוח, שיש לי בחלק שלך כמו לך בחלק שלי, אבל יותר מזה אני לא יכול להיות בטוח בשום דבר. טוב, עכשיו הדבר הזה הוא באמת, באמת בעיה. אז יש פה אז קודם כל, רש"י פה כתב, זה לא שיש חלקים שהוחלפו, אלא מה קורה אם אין ברירה? אין חלקים בכלל. באמת, יש שותפות, מצב של שותפות. מהו המצב של שותפות? שכל אחד ואחד יש לו חלק בכול. כן? כן. זה לא... לא העביר אולי טוב. אני אבדוק עוד חצי שעה, אם לא אז אני אעביר, כי אני הבנתי שהעביר את זה. נתון נכון, את העבר הזה ישר לחשבון הבא, אני... אם... כן. כן, כן. אז יש לי בקשה כדי לחסוך זמן, תשלחי לי שוב במייל את הסכום, כדי שאני אוכל לברור. לא, את הסכום. שלחתי את הסכום. תשלחי לי אותם, לא קשה לך. כן, שיהיה לפניי, אני פשוט קשר לבנק. את הסכום, בסדר, תודה. עכשיו, הרעיון של שותפות, זה גם כן שאלה אם לכל אחד ואחד יש חלק בכל דבר. או שאני רואה שותפות כגם משהו שרוכב אחד על גבי השני. כלומר, זה דיון שהר"ן מדבר בו בתחילת פרק השותפים. מה הרעיון של שותפות? שותפות יכול להיות שלכל אחד יש 100%, ולשניהם יחד יש 100%. אז איך הדבר הזה עובד? פלא, נס כזה. אבל אני גם יכול להגיד שההגדרה של שותפות, שבכל גרגיר וגרגיר יש חלק לזה וחלק לזה. אז בעצם מה שרש"י כותב כאן, שכל גרגיר וגרגיר יש חלק לזה וחלק לזה, זה יכול להיות שזה המצב של שותפות. כלומר, זה מה שאומר שהם שותפים. עד כאן אני מסכים בהחלט. אבל אין היגיון להגיד שהמצב של שותפים זה שיש חלקים שהוחלפו. ברור? למה שנגיד שיש חלקים שהם הוחלפו? ואם המצב של שותפות זה לא שיש חלקים שהוחלפו, למה באחים שחלקו אני אומר שיש חלקים שהם הוחלפו? נכון. עכשיו, רב דוד פוברסקי הלך ואסף את כל המקומות של רש"י, שכתב שהחליפו חלקיהם. רש"י באופן עקבי, כאשר הוא מדבר על אחים שחלקו לקוחות הם, אז הוא כותב לקוחות הם, ואין ברירה, והווי כמו שהחליפו חלקיהם. וכן ברש"י בביצה, שמה החליפו חלקיהם. אז מה שאתה אמרת זה קוהרנטי, רב דוד כותב את זה, הרי שסובר כמו התוספות. ולמאן דאמר אין ברירה, יש באמת חלקים. רק שאין מתברר שזה חלקו שלו וזה חלקו שלו, ושמה החליפו. ואיך פרש כאן בכל חיטה וחיטה בשביל שניהם, ויכול לאסר מיני ובי. טוב, עד כאן השאלה. יש פה הוכחה לדברי הרמב״ם, שהוא אומר שיש הוכחה שבדברי הרמב״ם, לכל אחד ואחד יש חלק. אני אסביר רק פשוט שנבין על מה מדובר, אני אסביר את הדבר הזה. ביקורים. כדי שהגמרא מניחה שכדי שאדם יביא ביקורים ויקרא, ויוכל לקרוא מקרא ביקורים, ארמי עובד אבי, ששם הוא אומר, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה שנתת לי השם, צריך שהקרקע תהיה שלו בקניין הגוף. כלומר, שהקרקע שלו תהיה קניין העומד לעולמי עולמים, לא קניין ערי. בזמן שהיובל נוהג, איזה קרקע עמדה לך לעולמי עולמים? קרקע שירשת. קרקע שקנית לא הייתה נשארת אצלך, אז אין לך קניין הגוף בקרקע שקנית. עכשיו, אחים שחלקו,
אז אומרת הגמרא שהם לא יכולים להביא ביקורים. מדוע? מכיוון שאין ברירה, ומאחר שאין ברירה הם לקוחות, והם חוזרים ביובל, אז הם לא יכולים להביא ביקורים. אז אם כן, כל הרעיון של ביקורים איננו אם אין ברירה, ואם נניח שצריך קניין הגוף כדי להביא ביקורים. עכשיו כמעט שתי הנחות. הנחה אחת שצריך קניין הגוף כדי להביא ביקורים, הנחה שנייה שאין ברירה. אבל אם נקבל את שתי ההנחות יחד, מה תהיה המסקנה שלנו? שאי אפשר להביא ביקורים. שואל התוספות, מדוע? זה אומרת הגמרא. שואל התוספות, מדוע זה כך? הרי אם אתה אומר שכל חיטה וחיטה יש בחלק של שני האחים, אז אם כן, כאשר האחים חילקו, אז בכל חיטה וחיטה יש החלק שלי, את החלק שאני צריך להביא. אז אני יכול לקרוא ביקורים על החלק שלי שאני מביא. כך מקשה התוספות על רש. ברור? עכשיו, זהו, זה השאלה של תקושיה. אומר השאגת אריה, הרמב״ם כותב שבאמת, הרמב״ם כותב שצריך קניין הגוף כדי להביא ביקורים, מי שיש לו שדה לזמן לא מביא ביקורים, הרמב״ם כותב שאין ברירה, אז קשה, אז איך באמת הביאו ביקורים בזמן בית ראשון כשיובל נהג? ועל זה אנחנו אומרים, ועל זה אנחנו אומרים הרמב״ם סובר באמת, כך מסביר השאגת אריה, שבכל ענב וענב, בכל חיטה וחיטה יש חלק לשניהם, ולכן באמת אפשר להביא ביקורים. יופי, אבל לפי הגמרא, הגמרא סברה שלא כך, כך צריך להגיד, כמו שאומר התוספות, שיש חלקים צפים. אז באמת, השאלה היא מה הולך. אני שוב רוצה לומר מה המצב. אם נדבר על זה שיש שותפות, אני בהחלט יכול להגדיר את השותפות, שכל גרגיר וגרגיר יהיה. אם אני אומר שהם עומדים לחלק, אז אני אומר שיש חלקים צפים. עכשיו, השאלה מדוע, ההיגיון, וזאת השאלה, אני חוזר לשאלה הראשונה ששאלנו, מדוע אני אומר שבכלל יש פה חלקים כאשר הם שותפים? כאשר הם שותפים, לכאורה לא צריכים להיות פה חלקים בכלל. עכשיו, השאלה הזאת היא לא קשורה לסוגיית ברירה בכלל. כיוון שמדבר עכשיו למנדה אמר שאין ברירה מהמצב. מה קורה כאשר אני סובר שאין ברירה? אז אי אפשר להגיד לי שכיוון שהם חילקו אז למפרה יש חלקים, כי אני סובר שאין ברירה. מאחר שאין ברירה, אז השאלה מאיפה נולדו החלקים? באחים שחלקו, מאיפה נולדו החלקים? לכאורה החלקים זה הסכם שנוצר אחר כך. כאשר הם חילקו יצרו דבר חדש, אז החלוקה יצרה דבר חדש. עד כאן זה ברור. אין לפי דעתי להסבר שום הסבר לדבר הזה, אלא אם כן אומר רעיון אחר, ופה אני צריך סיוע קצת מאינפורמציה, אם הדבר הזה עובד או לא עובד. הרעיון הוא כך. לא יכול להיות שבן אדם יש לו חלקים לפוטנציאל. אבל למה? חלקים לפוטנציאל, פוטנציאל זה שוב נכנס לסוגיה של ברירה. זאת אומרת, אם אתה אומר שיש חלקים לפוטנציאל, אתה משתמש כבר ברעיון של פוטנציאל, אתה שוב מגיע לרעיון של ברירה. אבל אני אומר שאין ברירה. אם אין ברירה והם שותפים, אז במצב הראשוני, באמת אין חלקים בכלל. אלה הם שותפים. אתה אומר שאין ברירה. אני מדבר שאין ברירה. כאשר אין ברירה, אני אומר שהם, לכאורה אני אגיד שהם שותפים. אז מה שאני חושב זה דבר כזה. אמרנו שאם יש ברירה, אם נניח שיש ברירה, עוד פעם, עכשיו נסביר את הבעיה שלה. אם יש ברירה, אנחנו אמרנו שכל אחד אומר, אומרים, זה חלקו המגיעו. זה החלק שהיה צריך להיות שלו משנים קדמוניות. ושאלנו למה? למה הוא ברח שזה חלקו המגיעו? אולי הוא נשאר שותף עם אחיו. טוב. עכשיו, השאלה שלי, כשאני מדבר על אינפורמציה באמת, אני מדבר על חלקים או נקודות שהן קטנות מאוד,
וככל שתסתכל, אתה בעצם, כמו שאמרנו, כמו שאתה אמרת, אתה צריך אינסוף אינפורמציה כדי לתאר את המצב. השאלה אם, אם זאת ההסתכלות בכל דבר, זה דומה קצת ההסתכלות של רש"י, שכל חיטה וחיטה יש בה חלק לגוי וחלק ליהודי. אבל אני שואל את עצמי, מה מגדיר בעצם את הגודל של החלקים הרלוונטיים של התמונה? כן, יש פה תמונה שאני מייצר אותה ויש לה חלקים. אז אם יש לי קו שזז, אז החלקים הם הנקודות על הקו. השאלה היא אם אני יכול לחפש הגדרה אחרת לחלקים במצבים משפטיים שונים, ואז בעצם אני מתחיל, כשאני אומר מה התמונה שיש לי עכשיו, התמונה שיש לי עכשיו כבר יש בה הנחות מסוימות. מה פירוש הדבר הזה? כשאני אומר שיש לי קרקע, אז לקרקע יש כמות. אם לא הייתה כמות, אי אפשר לחלק אותה. הנחה פשוטה שכדי לחלק צריך כמות, אני לא יכול לחלק מושג מופשט. אם נניח מדובר על הכישרון התורני של האבא, אז זה יכול להיות גם לראובן וגם לשמעון בשווה. כן? אבל אם אני מדבר על דבר שהוא כמותי, דבר שהוא גשמי, דבר שהוא כמותי, אז יש לו מידה. אז עכשיו אנחנו נדבר על המידה. אז מידה יכולה להיות באמות, יכולה להיות במטרים. אבל בעצם המידות והמטרים נולדו. מה לידתם? מה פתאום יצרו מידה? המידה יצרו כדי לחלק. הגיאומטריה נולדה כדי למדוד. אני צריך למדוד בשביל מה? בשביל לפעול. עכשיו אני מדבר כרגע, יש לי בראש, אם הם נשארים שותפים האנשים, בוא נניח שאנשים נשארים שותפים, אז המידה של הקרקע היא לא מעלה ולא מורידה, עד שזה יעלה עד שבתחול שלהם מס. אבל אם אני לא מדבר, אני מדבר כרגע ביחסים בין האחים בלבד, לא ביחסים ביניהם החוץ. אז השאלה של המידה של הקרקע לא מעלה ולא מורידה, לשניהם יש הקרקע הזאת, הם יכולים לא לדעת בכלל מה אורכה של הקרקע ומה רוחבה, הם לא ידעו לספור ולא למדו לחשב, הם רק יודעים שהקרקע פה זאת הקרקע של שניהם, ושניהם משתמשים בה. כל הרעיון של חלוקה היא כשיש מידה, ואם כן, באמת, בלי שאנחנו שמים לב לדבר הזה, אז בהקשר, הרעיון של מידה בהקשר של יחס בין אנשים, אז זה בעצם חלקים. אם אני אומר שיש מידה, אז אני עכשיו אומר, מה פשר המידה הזאת? אני יודע, אם תרצו, אתם יכולים לומר שאני הופך דבר שהוא גודל פיזי למשהו אריתמטי. אני יכול לומר, יש לי 40 אמה, אני יודע לחלק 40 לשניים, אז אני לא צריך לקפל את זה, אני יכול לומר, אני מחלק 40 לשניים, אז כל חלק יש בו 20. או שאני עושה את זה באיזשהו דרך אחרת. אבל הרעיון היסודי שכל דבר שהוא נמדד ויש לו כמות, אני אומר שיש לו חלקים. כי החלקים מרכיבים את הכמות. עכשיו, זה לא כדי לתפוס את המושג, את הדבר בעצמו, אני בכלל לא צריך להגיע לחלקים. את המושג בעצמו אני יכול לתפוס כשדה. היחידות של השדה הם לא גרגירי אפר ולא מטרים ולא עמות. כל הדברים האלה הם דברים שרירותיים, מבחוץ. אני לוקח על השדה וכופה עליו איזושהי רשת של קורדינטות. בשביל מה? כדי שאוכל לעשות משהו עם הדבר הזה. ולכן הרעיון של חלוקה מניח שיש חלקים. אז אם אני שואל, אם אני אומר שגודל השדה זה דונם 1,000 מטר מרובע, אז אני אומר שיש בו 1,000 חלקים של מטר על מטר. אבל החלקים של מטר על מטר הם לא רלוונטיים. למה שאני אחלק למטר על מטר? למה שאני אחלק לאלף? לכמה חלקים אני צריך לחלק? לשניים. אם יש שני אחים, נניח שאין לי בחור, הגדולה היא בת ויש שני חלקים, אז אני צריך לחלק אותו לשני חלקים. לכן, בעצם, אם אני בא להגדיר את הכמות של השדה לצרכים שלי, אז מה אני צריך בסך הכל להגיד? שיש בשדה שני חלקים. לא צריך יותר. כן, את המטרים ואת האמות המציאו כדי לעשות משהו אחיד. אבל אם אני לא, אם אני לא, לא אכפת לי מה קורה במדינה, ולא אכפת לי מה קורה בעולם, ולא, ואין פה מדינה שעושה מס, אנחנו חיים רק בעולם שבין שני האחים, אז בעצם שני האחים יכלו לומר, יש פה שני מגרשים.
עכשיו, לא בגלל פוטנציאל, אלא בגלל שזה התוכן של הירושה, כאשר יש שני אחים, כשאני מדבר על, על הכמות. עכשיו, יש הבדל למעשה, נניח שגודל איזה משהו בתוך חלק מסוים. אז יש את השדה, השדה נקי נקי, חוץ מאיזה עשב שגדל באיזה חלק מסוים. עכשיו... בסדר, זה לא משנה, אז אם אתה רוצה לחלק, אתה יכול לחלק לפי ערך. אתה לא חייב לחלק לפי שטח, זה לא חשוב. נכון. אבל אז חלוקת השטח לא מעניינת אותך. אבל יש פוטנציאל שאתה יכול, אתה צריך לחלק בשתיים. אבל הפוטנציאל זה איך שהוא אתה מחלק. נכון. אבל בעצם מה שמעניין אותי לגבי חלוקת הקרקע זה החלקים. אם אני לא אחלק לפי מטרים, אז המטרים לא מעניינים אותי בכלל. כל הרעיון של מידות אחידות אני צריך רק בשביל הקשרים אחרים, להכניס את זה להקשרים אחרים. בהקשר של האחים, אז בהקשר של החלוקה של האחים, מה שאכפת לי זה רק החלקים. מה שאכפת רק שכל אחד יקבל אותו כמות שהשני מקבל. אז אותה כמות שהשני קיבל בדיוק ככה. זאת אומרת, אז יש לי, אני רואה את השדה ככמות כפול שניים. כן. זה הכל, איך תעשה את זה, זה לא חשוב. עכשיו, אז הזכות שלי, אז יש פה בעצם בשדה שתי כמויות, ואני מקבל אחת. זה הדבר. עכשיו, הנקודה היא כזאת. כל שדה בעולם, בכל אופן, הנטייה שלנו היא כן לומר מה הגודל שלו. מדוע? כי החלוקה והטיפול וכל מיני רעיונות, ולהזמין לו גדר, לקנות עבורו גדר, או לדעת כמה גפנים אני יכול לטעת שם. הכל זה תוצאה של ה... נניח, אני רוצה כמה גפנים אני יכול לטעת שם. אז מה בעצם אני אומר? בוא נניח שאני לא יודע על מטרים כלום. אנחנו בחברה של עיקרים פשוטים לא יודעים שום דבר, רועי בקר. מה הם יודעים? כמה יחידות גפן יש? הם לא יודעים על מטרים, לא יודעים כלום, אבל הוא ברגש שלא אומר כמה גפנים אני יכול לטעת. ברור, זה הדבר. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, שכשהאפשרות, אז כשאתה דיברת על פוטנציאל, אז יש בזה משהו, אבל לא בהגדרה של ברירה. אלא השאלה, יש לי פה שדה. מה עכשיו אני רוצה לדעת, מה האינפורמציה שאני צריך לדעת לגבי השדה? בשאלה אחת בלבד, לא לגבי מה לגדל, ולא לגבי המס, ולא לגבי שום דבר. מה האינפורמציה שאני צריך לקבל? בנוגע לחלוקה של השדה. עכשיו, אם המטרה שלי היא לחלק את השדה, מה האינפורמציה שאני צריך? אני לא צריך לדעת כמה גפנים יש לי, ואני לא צריך לדעת מהו שיעור המס, אם זה לא שיקול בחלוקה. מה שאני צריך לדעת בשיקול וזהו, זה שיש פה שתי כמויות. ברור לי שיש פה שתי כמויות, וזה המידע שיש לי, השדה. בכל שדה, בכל גודל, יש פה שתי כמויות. זה מה שאני צריך. מה אני עכשיו צריך לדעת כדי לקבל את מלוא האינפורמציה? לא אין סוף, אלא מה אני צריך לדעת? איזה כמות שייכת מבין שתי הכמויות, איזה שייכת לזה ואיזה שייכת לזה. עכשיו, לכן, גם הרעיון של אין ברירה, בין הרעיון של יש ברירה ובין הרעיון של אין ברירה, שניהם בנויים על הנחות היסוד. כל המחלוקת, אם יש ברירה או אין ברירה, זה אם התמונה הדחוסה או התמונה הברורה הם אותה תמונה או לא. אבל חוץ מזה, הם מגדירים אותו דבר את התמונה. התמונה הלא ברורה והתמונה הברורה, שתיהן מוגדרות אותו דבר, בין אם אני אומר יש ברירה ובין אם אני אומר אין ברירה. זאת אומרת שאם לא הייתי מסביר שיש פה שתי כמויות, שאני יודע מראש שיש פה שתי כמויות, גם למאן דאמר יש ברירה, לא הייתי אומר שלכל אחד דבר החלק, כי אין פה תמונה ראשונה שתהיה זה על התמונה השנייה. לכן אני אומר דבר כזה, יש לי שטח. אני כבר, כאשר אני חושב על השטח, כל שטח שהוא, שיש פה שני אנשים שהם שותפים, אני כבר מראש חושב על אפשרות החלוקה שלו. הדבר הזה נובע גם מטבע האדם וגם מהמון שיקולים מעשיים. זאת אומרת, בשותף לשניהם, התמונה ברזולוציה נמוכה. נכון.
עכשיו בדיוק, התמונה ברזולוציה הנמוכה משותפת לשני, גם למאן דאמר יש ברירה וגם למאן אין ברירה. ואני יכול להסיק ממה שאומר אחד על מה שאומר השני, לגבי טיבה של התמונה, כי התמונה הלא ברורה היא אחת. עוד שאני רק אסביר, למשל, אתן דוגמה. כשאדם, שותף אחד השקיע שליש ושותף אחד השקיע שני שליש. מה הדבר הזה יגרום בחלוקה? שיש פה שלוש כמויות, שאחת יקבל שתיים ואחת יקבל אחת. אבל זה לא רק זה, זה גם יאמר למשל איך הם יחלקו את הרווחים. אז לכן הרעיון של החלוקה, או מה שאתה אומרת ריקרדו, הפוטנציאל של החלוקה, הוא לא משפיע רק על המצב כאשר אני אחלק, הוא גם משפיע על השותפות. כשאני אומר שיש פה שני שותפים וכל אחד יקבל כמות אחת, זה אומר ששניהם שותפים חצי חצי, שהם יתרון לאחד על השני. אז למשל, אם אני אומר שיש שותפות שכל אחד מקבל, משקיע כפי יכולתו ונוטל כפי צרכיו, אז מה אני טוען? שהם כולם שותפים שווים. אז הרעיון של החלוקה הוא לא צץ רק ברגע שאני מחלק. הרעיון של החלוקה הוא בעצם נובע מהשותפות. מה? אני אומר שזה נכנס ביש ברירה. נכון. אז הרעיון הוא מה האינפורמציה שיש לי בהתחלה. מה אני יודע בהתחלה? מה אני יודע בהתחלה שחסר לי? נכון. אז מה... יפה. נכון. נכון. אבל מה יש לי בוודאות כבר עכשיו? כלומר, לפני שהאחים חילקו, ברגע שאבא מת, אז יש לי פה תמונה דחוסה, שלה כמה היא דחוסה. אז אני אומרת, אתה בעצם לא יודע כלום, אין לך כלום. אם אין לך כלום, אתה לא יכול להגיד שהתמונה השנייה זהה לתמונה הראשונה. אז זה לא מדויק שאין לי כלום. הערך המוסף הוא כי אני צריך להשוות. כל הרעיון של ברירה אמרנו שהתמונה הראשונה שווה לתמונה השנייה. אם אין תמונה ראשונה, אם היא לא קיימת, אז מתי נוצרה פה התמונה? רק אחרי שחילקו. הרעיון של... כדי להגיד... אני אסביר. מה היה הרעיון של ברירה שאמרנו אותה? שיש פה שתי תמונות, התמונה עם הרזולוציה הגבוהה זהה לתמונה עם הרזולוציה הנמוכה. זה הרעיון הבסיסי של ברירה. כדי שיהיה לי בכלל רעיון, שאולי אני צריך להניח הנחה, יש לי פה שתי תמונות. כדי שיהיה תמונה, תמונה פירושו דבר שיש לי פה איזה אינפורמציה. אין לי פה אנטרופיה, אין לי פה מצב מבולגן לגמרי. יש לי פה איזושהי אינפורמציה יש לי פה. זה הרעיון, בשביל זה צריך תמונה. עכשיו, לא מספיק שיהיה לי איזושהי אינפורמציה, צריך שיהיה לי מספיק אינפורמציה שתשכנע אותי כאדם פשוט, שהתמונה השנייה זה על התמונה הראשונה. זה הרעיון של ברירה. לא, לא תמונה אחת שדה אחת, יש כתמונות שאני תיארתי, שני אנשים עובדים בשדה, אני חוזר למה שאמרתי מקודם, שני אנשים עובדים בשדה, אחד עובד בצד ימין ואחד בצד שמאל, זאת התמונה הראשונה, רק שאין לי נתונים איפה צפון, איפה דרום, איפה מזרח, איפה מערב, ואני לא רואה את הנוף שמסביב. לא, השאלה לא איך מגדירים תמונה. אם מה שייך למי ומה הוא נמדה והפוטנציאל כל שלו, יש את הצופן מבחוץ, שהוא, הבעיה שלו, שהוא לא יודע את הנתונים האלה, ולכן הוא משייך דבר אחד לדבר שלו. זה לא שייך לדבר שלו. זה למדתי, האם התמונה זה אינפורמציה או... קח את התמונה הגמורה. אחרי שהם חילקו, אני רואה גדר שעובר בשדה, אני רואה שהחלק הצפוני של השדה הוא של ראובן, והחלק הדרומי הוא של שמעון. זה מה שאני רואה. פה יש לי כל מה שאני צריך. אני, זאת אומרת, לצרכים של... כן. הוא כן הוא רלוונטי. מכיוון שהצופה זה בעצם מערכת המשפט. הצופה זה לא צופה בן אדם פרטי.
רגע, אתה צודק. אז יש לי עכשיו, אם חילקו, אין לי שתי תמונות. לא, לא נכון. לא נכון. אז אני מסביר. יש לי, לאחר החלוקה, יש לי תמונה שמערכת המשפט אומרת, יש לי כל הנתונים שאני צריך. אני לא צריך, אף על פי שהיא לא מתארת את הסלעים ואת העשבים ואת הטופוגרפיה המלאה וכל זה, לצרכי, יש לי פה כל האינפורמציה שאני צריך. אז בשבילי הרזולוציה היא רזולוציה מלאה, בשביל המשמעות שאני צריך, יש פה הכל. אם אני אוסיף עוד דברים, זה לא ישנה את המשמעות בכלל. אז עכשיו זהו זה. אז מה? כרגע בתמונה אחת. מה הבעיה? זה יש לי עכשיו, אחרי שהאחים חילקו. מה היה לפני שהאחים חילקו? מה קרה לפני שהאחים חילקו? ברגע מותו של האבא, מה היה? שם יש תמונה אחרת לגמרי. שם יש תמונה של שדה, זה הכל. אין שם שום דבר, לא שדה מחולק, יש פה שדה אחד. אז לכן אני טענתי, שאם נסתכל על הדברים כך, אין בכלל יחס. אי אפשר לומר שהתמונה הראשונה היא זהה לתמונה השנייה, שזה יסוד הרעיון של ברירה. יסוד הרעיון של ברירה הוא שאומר שהתמונה השנייה זהה לתמונה הראשונה. אני לא מדבר על למי זה שייך, אבל שזה שדה אחד במצב של מותו של האבא. נכון. רגע החלוקה של האחים, נקודת ציר זמן. אז ברור שתמונות אחרות. לא. לא, ברור שזה מצב אחר. כן. אני שואל אם להתייחס לאותו מצב שאנחנו נמצאים, יש שתי תמונות. אם יש, אני לא יכול, אני לא מבין. אם יש תמונה אחת ברזולוציות שעות, אני מבין. תראה, אבל אוקיי, השאלה היא, בסדר, אז אנחנו צריכים לחזור לדיון הראשון שלנו. כשאני רואה שתי... אני אומר דבר כזה, יש לי שתי תמונות לידי. עכשיו מדבר לא על תמונות שמתארות מצב מסוים, לא תמונה ש... אני לא מדבר על המציאות עכשיו, מדבר על התמונה כתמונה. יש לי שתי תמונות... זה בדיוק, עכשיו זה בדיוק בליבה. יש מציאות ויש תמונה, שזה בעיני הצופה. נכון. כן, אבל התמונה מצידי, אני לא מדבר על התמונה... האם התמונה זה אינפורמציה? כן. או אינפורמציה סובייקטיבית שמכניסה גם את המגבלות והמגבלות לא, היא לא מכניסה, היא לא סובייקטיבית. אובייקטיבית, אבל... אז עכשיו ככה, מצוין, עכשיו ככה. עכשיו יש פה מערכת משפטית שהיא צריכה לקבל החלטה. מה הבעיה באחים שחלקו? אחים שחלקו שנתיים אחרי שאבא מת, האחים הגיעו סוף סוף להסכם וחלקו את השדה. עכשיו, השאלה איך אני מתאר את החלוקה של השדה, זאת השאלה. כפעולה קניינית או כירושה? אם החלוקה של השדה היא פעולה קניינית, מה פירוש? שנינו היינו שותפים, היו לנו חלקים, שנינו היינו חלקים בשדה, שנינו היינו שותפים שווה בשווה בשדה, מה עשינו? אני הסתלקתי מהחלק הצפוני, אתה הסתלקת מהחלק הדרומי, וכל אחד מחר לשני את חלקו. שטרם חלוקת האחים, מישהו, זה מערכת המשפט, מישהו מציג בפניהם שתי תמונות אפשריות של חלוקת ישראל. לא, לא, רגע, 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 רגע. לא, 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 לא. אתה כבר עברת לשלב הבא, אני עוד לא בשלב הזה. אני לא בשלב הזה. אתה כבר התקדמת. הדבר, אם אחים שחלקו לקוחות הם, אני אומר שלפני שחלקו את השדה, היה פה שדה אחד, משותף לשניהם, איך הופכים שדה אחד לשניים? פעולה קניינית. לי יש חלק בכל השדה, לך יש חלק בכל השדה, אני מוכר לך את חלקי בצפון, אתה מוכר לי את חלקך בדרום, יצרנו פה שני שדות משדה אחד. כך היה אפשר להסביר את הרעיון שהאחים שחלקו לקוחות. הבעיה שרשי לא אומר את זה. רש"י לא אומר שזה מה שהאחים שחלקו לקוחות, וזאת השאלה היסודית שלנו. זה התיאור הכי פשוט. התיאור שרש"י נותן, בלא רק פה, אלא בו... מותר לאחים להחליט את זה. שמה? החלוקה כזאת.
זה כך מחלקים. לא, רק כך מחלקים, אין דרך אחרת לחלק. אם לא נחלק כך, זה יהיה זמני. אנחנו, לא, יש אפשרויות אחרות לצאת, גם מה ששאלתי, אפשר לחלק בזמן, אפשר לחלק בזמן, אפשר לחלק פונקציונלית. אתה תגדל שם תפוחי עץ, ואני, וזה יהיה הג'אנקיארד שלי, יכול להיות משהו. אפשר לחלק בכל מיני צורות, אבל החלוקה הזאת של המקום, היא שאני מוכר לך את חלקי. עכשיו, גם אם זה יהיה חלוקה לזמן, זה יהיה אותו דבר. אני מוכר לך את הימים הזוגיים, ואתה מוכר לי את הימים הלא זוגיים. אם זה חלוקה פונקציונלית, אני מוכר את זכות גידול התפוחים שמותג עליהם הכל שלך, ואת הזכות על הג'אנקיארד זה שלי. בסדר? כך אפשר היה להסביר. אבל אז שני דברים לא היו יכולים להיות. א', לא היה שייך לדבר על ברירה. כי אז ברור שאין תמונה בהתחלה, או שהתמונה בהתחלה והתמונה אחר כך שונות לגמרי, ואי אפשר לומר את הרעיון הבסיסי של ברירה, ששתי התמונות זהות, זה היה הרעיון של ברירה. מה? לא רוצה להקרב את עצמך. אתה לא מבין את ה... אתה אמרת בעצמך את הקשר הזה. יש פה תמונה אחת, ולא, או שתי תמונות שונות. המצב הראשון, המצב השני, הם מצבים שונים לגמרי. ואי אפשר להגיד כאן ברירה. אין פה שום דבר ש... אתה זוכר מה הרעיון של ברירה? שדבר יתבהר. אין פה דבר שיתבהר. אין פה שום דבר שיתבהר כאשר הם חילקו. כאשר הם חילקו נוצר מצב חדש. אתה אמרת את זה בעצמך מקודם. עכשיו השאלה היא, אבל בכל זאת, הגמרא אומרת, שאם יש ברירה, אז אחים שחלקו הם יורשים. מה פירוש הם יורשים? אתה יודע מה? מרגע שיהושע בן נון חילק את הארץ, או לפחות מרגע שאבא מת, כבר היה הצפון חלקו של ראובן והדרום חלקו של שמעון. מדוע? כי יש ברירה. לפי הדרך שאנחנו אמרנו, לא, הדבר הזה הוא לא ברור, כמו שאתה העלית בעצמך. זה לא ברור, כי אין פה ברירה לפי מה שאנחנו תיארנו. אם אתה אומר שברירה זה תזוזה לאחור בציר הזמן, הדבר המוזר הזה, הכישוף הזה של תזוזה לאחור בציר הזמן, זה יכול להיות. כל מה שנעשה כעבור שנתיים, אני יכול לקחת אותו שנעשה שנתיים קודם. אבל אם אתה לא אומר את זה, אם אתה אומר שברירה זה עניין של שתי תמונות, הן בעצם תמונה אחת, אז הרעיון הזה לא קיים. עדיין. לכן. ברירה זה התבהרות. נכון. והתבהרות זה חייב להיות שאין פה שני מצבים שונים. לא יכול להיות שיש שני מצבים שונים. גם לא יכולה להיות. זה כן יכול להיות. רק במידה שההחלטה של האחים מבהירה. לא, לא, רק במידה שההחלטה של האחים מבהירה את מה שהיה קודם. כמו אדם שמחליט איזה אישה לגרש. אבל ההסכם הזה הוא חדש. הוא לא תמון במצב הראשון. אז לכן זה לא שייך לברירה? אוקיי. אבל הגמרא אומרת שזה כן שייך לברירה. אוקיי. אז עכשיו, לכן... אבל עכשיו יש עוד שאלה. יש לי כלל שלמדתי בישיבה. כדי לתרץ שאלה צריך שאלה נוספת, ואז אתה נותן לשתי השאלות לתרץ אחת השנייה. השאלה הנוספת היא מה שרשי אומר. רשי אומר שאחים שחלקו זה לא מצב ששניהם שותפים, אלא שיש פה חלקים אם אין ברירה. כלומר, אם תגיד שאין ברירה, אז אתה אומר שהיה חלק לזה וחלק לזה, רק הם החליפו את החלקים. כלומר, אם אין ברירה, אז מה אתה אומר? באמת יש חלק לראובן וחלק לשמעון. אבל אתה רואה עכשיו שראובן בצפון ושמעון בדרום? לא. באמת היה צריך להיות ראובן בדרום ושמעון בצפון, רק הם החליף. זאת השאלה השנייה. אז יש פה שתי שאלות, ועכשיו שתי שאלות מתרצות אחת השנייה. זה הדבר. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא, כמו שאמרתי, כך, שכאשר הם מדברים על יש ברירה או אין ברירה, כל השאלה היא היחס בין התמונה הראשונה לשנייה. אבל אם אין תמונה ראשונה, לכו לאלמה, אין פה כלום. מי שאומר אין ברירה אומר, התמונה הראשונה היא תמונה ראשונה, והשנייה היא שנייה, ויש, וזה מצבים שונים. מי שאומר שיש ברירה אומר שזאת אותה תמונה גם בהלכה. אז עכשיו, אם אני אומר שאם יש מישהו בעולם
שיגיד עכשיו, כשרבי יוחנן אומר, אחים שחלקו לקוחות הם, ומה הנימוק שלו, שאין ברירה, סימן שהוא לא סובר, וזה מה שאומר רשי. למה אינני יודע? אבל סימן שהוא לא סובר, שהאחים הם שותפים, שהמצב של השותפות הוא מצב נקי מכל חלוקה, הוא מצב ששני האנשים הם בעלים על נכס אחד. כי אם זה היה הדבר, הוא לא יכול היה להגיד ברירה. רגע, אבל אם אני הולך אחורה בציר הזמן, כן אפשר להגיד ברירה. סימן שברירה זה לא הליכה לאחור בציר הזמן. אני שוב חוזר על מה שאני אומר. אני אומר שיש אילוץ. אם אני אומר שהאחים שחלקו הם לקוחות בגלל שאין ברירה, זה הנימוק שאני משתמש. ואני לא אומר שהאחים שחלקו הם לקוחות כי אין הסבר אחר. כי כל שותפים שחלקו הם לעולם לקוחות, אלא זה תלוי בעניין של ברירה. אז בהכרח שאני צריך לומר, שלמנדה אמר יש ברירה, מה עם האחים שחלקו? לא לקוחות. הרי זו לוגיקה פשוטה. אם אני אומר שהאחים, בגלל שאין ברירה, לכן האחים שחלקו, אך ורק בגלל שאין ברירה, האחים שחלקו הם לקוחות, אז אם יש ברירה, מה האחים שחלקו? הם יורשים ולא לקוחות. למה? התשובה היא שאני הולך בציר הזמן לאחור, אם זאת הייתה התשובה, אז רשי לא היה לו שום סיבה לפרש מה שפרש. אבל מה שרשי פרש, שיש פה חלקים שהוחלפו, זה מכיוון שהוא סובר שבעיה לא הולכת בציר הזמן לאחור. אלא מה שאני צריך, שתהיה לי תמונה ראשונה, שהתמונה השנייה, שאני יכול לראות בתמונה הראשונה, את התמונה השנייה ברזולוציה נמוכה יותר. מה? אבל מה זה מדובר? אוקיי, אז אני חוזר. אם אין ברירה, צריך להבין, אם אין ברירה, מהו המצב הראשון? לא, כי אם הם שותפים, זה שהם במצב הראשון שותפים, לא תלוי בשאלה אם יש ברירה או אין ברירה. זה שבמצב הראשון הם שותפים, ושותפים יש לשניהם הכל, זה לא תלוי בשאלה של ברירה. נכון, אם זה ככה, אז לעולם לא תהיה ברירה באחים שחלקו. אז לכן מכיוון שכדי שיהיה ברירה, אני עכשיו מסביר איך רשי ראה את זה, כדי שתהיה ברירה, צריך שהתמונה השנייה הברורה, התמונה לאחר החלוקה, תהיה זהה לתמונה הראשונה. שאני אומר שכבר בתמונה הראשונה ראיתי את זה. אבל בתמונה הראשונה יש משהו אחר. זה כמו שבתמונה הראשונה יש מלפפון, ובתמונה השנייה יש בן אדם. לא, כן. לא, תעזוב את הסתירה הזאת. הבעיה היא אחרת. הבעיה היא מדוע רשי פרש, מדוע רשי פרש באחים שחלקו, מדוע פרש שיש פה שני חלקים שהתחלפו. למה להמציא דבר כזה? השכל הפשוט ששותפים, זה לא חלקים שהתחלפו, אלא מה זה שותפים? אין חלקים. אין חלקים, אלא זה הכל שלי והכל שלך, או שכל מולקולה ומולקולה שייכת לשנינו. ברור? כן. אז עכשיו, למה המצאנו שיש פה חלקים? אז אני אומר למה המצאנו. אני עכשיו מסביר מה אילץ אותנו להמציא. אילץ אותנו להמציא כי אנחנו סוברים שברירה זה לא הליכה לאחור בציר הזמן. כי אם ברירה זה הליכה לאחור בציר הזמן, לא צריך להמציא את ההמצאה המוזרה הזאת. אז לכן מה אני אומר שזה ברירה? ברירה זה עניין של תמונה ברזולוציה נמוכה וגבוהה, שתי תמונות, אחת ברזולוציה גבוהה ואחת בנמוכה, שאני אומר ששתיהם הם אותה תמונה. זה הרעיון של ברירה. אפילו למי שאומר יש ברירה, אי אפשר להגיד שמה שקיים בפניי עכשיו, זה התמונה שאת... נכון. זה ברור שלא, כי יש ברירה, זה לא אומר שכל עם ישראל נביאים. אין דבר כזה. אני לא יכול לשחק בציר הזמן. ציר הזמן לא מעכשיו קדימה. זה מאחר כך אחורה. זה אותו דבר. זה אותו דבר בדיוק. אני אומר שהמצב של עכשיו זה אל המצב של אחר כך. במצב של אחר כך... זה לא משנה, זה בסדר שיהיה, אבל הנקודה היא, זה לא חשוב, דני תיאר את זה יותר טוב, אבל זה לא חשוב. הנקודה העיקרית שאני לא זז על ציר הזמן. אם אני זז על ציר הזמן, לא צריך להניח את הנחה של רשי. מי שאומר שאפשר לזוז על ציר הזמן, לא צריך להמציא פה חלקים. מה קורה עם הצבא הגנאי של המים?
לא, זה בגלל שיש שתי תמונות. מכיוון שהאדם כבר יצר את התמונה של הגירושים. האדם נתן גט לאשתו, אז כבר יש תמונה. אבל בשותפים אין שום תמונה. זאת הבעיה שלה. רש"י אולץ להגיד שיש חלקים, כדי להשוות קו עם גט, עם כל מיני דברים, שכבר יש משהו קיים. אז כדי לעשות בסיס משותף, אמר רש"י, בהכרח שיש פה חלקים. אם לא תגיד שיש פה חלקים, אז זה סתם דבר אחר, אז כל הסיפור של אחים שחלקו סיפור אחר לגמרי. כן. מה שהילך את רש"י, לפרש שיש כאן חלק קצת בלתי ידוע, זה שהגמרא תולה את האם האחים הם לקוחות או יורשים בדיני ברירה. פלוס הבנתו של רש"י יש ברירה, וכשיש כבר חלק קצת שיתברר או לא, וזה תמיד מה ש... אמת ויציב. זאת אומרת, הוברר שאנחנו נבוא ונסביר ברירה בצורת אינפורמציה, זה הוברר למפרע, ולכן רש"י אמר שצריך להיות שיש חלקים, שיש חלקים צפים, בדיוק ככה. אם אין חלקים צפים, כל הדיון לא מתחיל בכלל. אני גם הגיוני להגיד, אנחנו כן צריכים כאן גם חילוק, חוץ מהעילות של רש"י בגלל איך שהגמרא תולה, בעצם גם חילוק אובייקטיבי בין שותפים ישראל ונוכרי לבין האחים שחלקו, ואני מניח שהגמרא, רש"י תלתה את עניין האחים שחלקו בעניין יש ברירה, מכיוון שהאחים שחלקו סופם ברוב המקרים לחלוק, ובעד זאת שותפים יכולים שותפים לנצח. אני לא בטוח, אני לא יודע. אז עכשיו אני מגלגל את השאלה לגמרא. אוקיי, הבנתי למה... אני לא בטוח שאתה אומר, מה שאתה אומר זה תוספת מעניינת, אבל אני לא חושב שהיא מצדיקה את זה. למשל, הר"ן, כאשר הר"ן מדבר, השאלה שותפים במה? למשל, הגמרא בבבא בתרא מניחה שחצר שיש בה כדי חלוקה, כל אחד יכול לחלוק. אז לפי דעתי ההנחה היא שבאמת זה יתחלק פעם. זה שותפות, זה אילוץ. נכון, אז לכן, הנה חינמי, אבל אני עוד לא הסברתי את הגוי, הגוי והישראלי יסביר תכף. הרעיון שאחים שחלקו הם שותפים, הם יורשים, מצריך הנחה קודמת. הנחה קודמת היא התמונה הקודמת, וקיימנן, לפי מה שהסברנו, שבתמונה הקודמת אין מחלוקת אם יש ברירה או אין ברירה. זה מוסכם על כולם. זה שיש פה שתי תמונות שהיא ברזולוציות שונות, זה מוסכם. השאלה אם הם אותה תמונה או לא, זאת השאלה. זה לא אי אפשר להסביר את זה, אלא אם כן אומר שיש כבר חלקים קודם. שכאשר מדברים על קרקעות, מדברים על מטרים, מדברים על עמות וכל זה, מדברים בעצם על חלקים. זה הרעיון. עכשיו, הנקודה, אני חושב שזה ברור, רק הנקודה היא הסתירה ברש"י. עכשיו הגענו לסתירה. עד כאן אין שום בעיה. הבעיה היא בסתירה. והבעיה היא מה קורה, אני חושב עכשיו שדבר הפוך ממה שאתה אמרת, זאת הנקודה. מה קורה בחלוקת פירות? יש לי, לישראל וגוי יש שדה בשותפות, ויש להם 100 טון חיטה, ועכשיו הם צריכים לחלק את זה לשני חלקים. כן? אז אומר... האמת היא ככה, האמת היא, הם צריכים לחלק את זה, הם טבעי שיחלקו, לא טבעי שיחלקו, אני לא יודע, כנראה שכן. כי רש"י אומר שהם באמת מחלקים. הנקודה היא שמה אני אומר? שלגוי יש חצי בכל חיטה וחיטה, ולישראל יש חצי בכל חיטה וחיטה. זה הדבר. אומרת הגמרא שמה הסיבה לזה? מכיוון שאין ברירה. אילו הייתה ברירה, מה הייתי אומר? מה היה קורה אם יש ברירה? הייתי אומר שכל מה שמקבל היהודי בסוף, כל מה שמקבל הישראל בסוף, זה חלק הישראל, ומה שקיבל הגוי בסוף, זה חלק הגוי. נכון? כמו בשני לוגים שאני עתיד להפריש. עכשיו, השאלה המעניינת, אם כאן אני צריך להניח חלקים. והתשובה לפי דעתי היא בוודאי, ואני לא צריך את הרעיון של הקרקע, בוודאי למה. כשמדובר על דבר שהוא מתקלה, אני צריך לחלק אותו. אני לא יכול להשתמש בדבר שהוא מתקלה בלי לחלק אותו. אז זה הפוך עם מה שאתה אמרת. כשיש לי קרקע שהיא לא מתקלה, אז אני אומר, הקרקע בעצם היא לא מורכבת מחלקים, איך משתמשים בקרקע? בשותפות. שותפים משתמשים בקרקע בשותפות. אני משתמש היום, אתה משתמש מחר, שאתם משתמשים ביחד,
יכול להיות המון הגדרות. לכן, כדי לייצר ברירה, מה אני צריך לייצר? המצאה חדשה. מהי המצאה חדשה? חלקים צפים. אבל אם אני מדבר על אוכל, על דבר שהוא לא בר קיימה, על דבר שהוא מתקלה, אז ברור שהוא צריך להתחלק. אין המשך שותפות בדבר שהוא מתקלה. זאת השאלה, רגע. אבל זאת השאלה. השאלה אם הפירות, חייבים בתרומות ומעשרות, או שלא חייבים בתרומות ומעשרות. זאת השאלה. אז עכשיו התשובה היא שמה שגדל בקרקעו של הישראל חייב בתרומות ומעשרות, מה שגדל בחלקו של הגוי לא חייב בתרומות ומעשרות. זאת התשובה. עכשיו השאלה היא, באיזה קרקע הפירות האלה גדלו? אז מה אמר התוספות? הם גדלו בקרקע של חלקים צפים. אני אומר, מה פתאום? לא חילקו את הקרקע. כל הרעיון של חלקים צפים, מתי אני ממציא אותו? כאשר מחלקים את הקרקע. כאשר לא מחלקים את הקרקע, אין חלקים צפים. מה קורה כאשר לא מחלקים את הקרקע? אז הקרקע היא גם של הגוי וגם של הישראל. אז מה הפירות? גם וגם. מה עושים בפירות שהם גם וגם? מפרישים מיני וביי. מה עושים בפירות של חלקים צפים? אין פתרון, אי אפשר להפריש. אני לא מבין, הרי כל התפיסה היא שבין למאן דאמר יש ברירה, בין למאן דאמר אין ברירה, יש בהתחלה כבר משהו, רק אחר עוברה. אם אין בהתחלה שום דבר, אז אין נפקא מינה לברירה. אם יש בהתחלה משהו, אז יש נפקא מינה, אם זה אותו דבר. חיים העיר דבר מצוין בהתחלה, שכשמדברים על אינפורמציה, השלב בשביל מי? האינפורמציה בשביל מי? והנקודה היא כך, והמי הזה, הוא מי בהלכה, מערכת המשפט שצריכה לקבל החלטה. עכשיו הנקודה היא שכאשר מחלקים, כאשר עומדים לדבר על חלוקת הקרקע, אז מערכת המשפט צריכה לדעת איך הקרקע תתחלק. כאשר אף אחד לא מדבר על חלוקה, אז רק חויקר יצטרך לדבר על זה. החויקר לא מעניין אותנו. מה? אם מחלקים קרקע, אם גדר היחדי הפירות, תלוי בהגדרת הקרקע, אז מבחינת... לא, אבל כשאני לא דן בחלוקת הקרקע, נכון. ולכן בעצם... רגע. מהי זהות הקרקע כשלא מדברים על חלוקה? מה האינפורמציה שיש לי כשהקרקע לא עומדת לחלוקה בכלל, ואני לא שואל את עצמי לגבי חלוקה? זה הבדל לגמרי כמו... לא, אז אני טועף לו, זה ההבדל בין אובייקטיבי. זה מה ש... זה מה שהיא יכולה לא היה ולא עומד לקרות, ולא... אם משהו השתנה בזה שעשית, אז זה מתווכחים אלה שאומרים, יש בעיה... אתה רואה לך אם מתחיל מעניין, לא? אם אני זונח את ההסבר הזה שיש של ברירה, זה שמשהו כבר קיים, זה בסדר גמור, זו שאלה, אז אם חילקו את הקרקע, משהו יכול לקרות, אם חילקו אותה, אבל אתה פירות, אז... אבל אם אני יודע, זה לא חבנה. שיש כבר מקדמת בנה, אני יודע, באחים שיחלקו, ובישראל בנופרים, שאת הפירות יחלקו. אני יודע את זה מקדמת בנה. לא. אני לא יודע שיחלקו את הקרקע, מה פתאום? לא, אני יודע שהם יחלקו, הן את הפירות והן את הקרקע. מה פתאום? אתה א' לא יודע. איך אני יודע שיחלקו את הקרקע?
עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני לא יודע את הפרטים. נכון, אני לא יודע את הפרטים. אבל אני אומר שהמקרים האלה... לא, אלון, אלון, אני לא צריך לדעת מה גודל הקרקע בכלל כשאני מחליט עם הפירות. יש לי 100 טון פירות, אין לי מושג מה גודל הקרקע. אני יכול להישאר בלי המושג הזה, יש לי כל האינפורמציה שאני צריך. לא חסרה לי שום אינפורמציה. ברגע שאני נדרש ללחות תומות מהסוד, פתאום עניין הקרקע הופך להיות חשוב. לא! לא כי אין חלקים! עניין הקרקע הופך להיות חשוב, נכון, אבל לא חסר לי פה שום מידע. אין לי פה תמונה שחסר מידע שאני צריך להשלים. אנחנו שנינו, יש לנו קרקע, לא יודעים כמה. החוק במערב הזה או במערב הפרוע היה, אתה הולך יום עם הסוס, אתה מגביל לך את ה... אתה שם יתדות וחבלים ואתה לוקח את הקרקע. זה הקרקע שלך. אני לא מדדתי אותה, אין מודדים. 300 שנה לא יבוא לפה בן אדם, אין פה מודדים. עכשיו יש פה חיטה. החיטה אני יודע, שקלתי אותה, אבל אני לא יודע כמה גודל הקרקע. אז אתה אומר שכבר יש פוטנציאל שחלוקת בית, ואני כבר צריך לומר, חסר לי פה אינפורמציה לגבי חלוקת הקרקע, מי מדבר על חלוקת הקרקע בכלל? אם ברגע שהגדרה היא חמישה פירות, תלויה בחלוקת הקרקע... לא בחלוקת הקרקע, בבעלות על הקרקע. מה היא בעלות על הקרקע? משותפת. הבעלות משותפת. מה? של ישראל וגוי לעניין תרומות ומעשות. רגע, זה אם אין ברירה. זה אם אין ברירה. אם יש ברירה, זה רעיון אחר לגמרי. זה לא רעיון שהחיטה גדלה בקרקע שלי, וחצי מה... אם אין ברירה. אם אין ברירה זה שותפות, ובשותפות היינו שותפים מקודם, אנחנו שותפים עכשיו. כל חיטה וחיטה? של שנינו. בעיה, אז אני מפריש תרומות ומעשות ככה. אבל אם יש ברירה... מה אתה אומר? זה לא שיש ברירה שאני אומר שהחיטה שקיבלתי גדלה אצלי והחיטה שגדלה אצלך בחלוקה מראש. כן, כן, בשנה הבאה, כשנחלק מה יהיה פתאום, מה יקרה? זה אחרת. אני לא יודע מאיפה באה כל חיטה. אין לי רישום מאיזה מקום באה כל חיטה. הנקודה היא שכאשר אני משתמש בדבר שהשותפות שלי יצרה, כשאני מקבל את חלקי בשותפות, אז היא מקבלת חלקי, ואתה מקבלת חלקך. זאת אומרת, התמונה הלא ברורה, כאשר יש שדה משותפת, היא מה אתה תקבל ומה אני מקבל. אנחנו שותפים. אנחנו חולקים בפירות. הדבר היחיד שלא ברור, מה אני מקבל ומה אתה מקבל. אבל אם היה ברור לחלוטין, הקרקע משותפת לגמרי בלי שום ספק, שאני מקבל תמיד את מה שגדל בחלק הדרומי, ואתה מקבל תמיד את מה שגדל בחלק הצפוני, ואנחנו שותפים גמורים, שלי היה חייב ושלך היה פתור. אוקיי, זה אפשר. זהו. לא, גדולים וקטנים זה לא יעבוד. השאלה, אני מדבר, אם הייתי יכול לייחס את זה למקום בקרקע, כי אתה לא יכול להגיד שהקטנים גדלו אצלך והגדולים אצלי, הם גדלו יחד. גדלו יחד, אתה לא יכול לומר... בגדילה, ברגע שזה גדל. ברגע הגדילה שלו. הברירה זה אומר דבר כזה... מה, לא, החיוב חל כשעשית קרי. אבל כשעשית קרי זה חייב רק אם זה גדל ברשות הישראל. אז עכשיו ככה, אז אם כן יש לי תמונה, כשאני, יש לי שדה משותפת, ואנחנו עושים את זה, עושים חוזה שמחלקים את הפירות, אז יש פה תמונה, תמונה של פירות שמתחלקים, אני רק לא יודע איך, חסר לי האינפורמציה. אם אני אומר שהתמונה היא עם פחות אינפורמציה, זה היה לתמונה עם הרבה אינפורמציה, כשחילקנו את הפירות כך, אז אלה הם הפירות שהיו מיועדים לי, ואלה הפירות שמיועדים לך. ומה עם חלוקת הקרקע בעצמה? לא מעניין את אף אחד לא מחלק את הקרקע. לכן יהיה דבר מעניין, מה אם לא יחלקו את הפירות חלוקה הוגנת? הרי אי אפשר לחלק בדיוק. אז מה קורה איך אומרים, הדרכו של היהודי לקבל יותר. אבל בוא נניח שהיהודי יקבל יותר מהגוי, למאן דאמר יש ברירה, זה לא משנה בכלל. מכיוון שזה הסידור שכאשר יש שותפים וחלקים את החיטה, אי הדיוק שבשקילה כלול בתוך העסק. לעומת מה? כן. עם מה? אז אם זה ציר הזמן, אם זה ציר הזמן, אז יהיה דומה לקרקע שבא בעל חוב וטרף שצריכים לחלק מחדש. ולכן באמת זה יעבוד רק אם החלוקה תהיה מדויקת על מאית הגרם.
אם זה ציר הזמן. לא, זה לא מה שכתוב. זה כתוב שלא כך שכאשר, נניח מישהו יגלה שהיה איזשהו דבר, אז הוא יבטל, אם יש ברירה, הוא יבטל את כל החלוקה. מכיוון שהוא אומר שמתברר שזה גזל. מתברר, זה מה שקודם, בא בעל חוב ונטל חלקו של אחד מהם. אז אני אומר, בא בעל חוב, צריכים לחלק מההתחלה. אז כל עוד שלא ידעתי שהחלוקה היא לא מדויקת, ניחא. אבל ברגע שנודע לי שהחלוקה לא הייתה מדויקת, צריך להתחיל מההתחלה. כל הרעיון שיש פה מכילה, שיש כאן מכילה, שיש פה ויתור, זה רק אם אין ברירה. אז אנחנו עשינו עסקה וויתרנו על שטויות. אבל כאשר זה לא עסקה, כאשר אני מקבל מה שמגיע לי, אם אתה מדבר על ציר הזמן, לא, אני קיבלתי יותר ממה שמגיע לי. והחיטה הממזרית הזאת, שהיא בעצם אחרת, היא מסתובבת פה בכל מקום, ועכשיו אני כבר לא יכול לעשות תרומות, זה אבוד לי, זה הורג לי את כל האפשרות להפריש תרומות ומעשרות. מה? אסור להפריש ליתר ביטחון. אי אפשר, כי אסור להפריש על החיוב, על הפטור, על הפטור, על החיוב. אז לכן, אז אני חושב את הדבר הזה הוא פשוט. מה? בסדר, כן, זה תוספות פה. תסתכל בתוכן זין עמוד בין, נכון. נכון, ככה אני צריך לעשות, אני מוריד את אפשרות הטעות יותר ויותר, אבל אף פעם לא אגמור. יש אפשרות לתרום עוד פעם ועוד פעם בחלקים צופים. אבל אני חושב את הדבר הזה הוא ברור. כל השאלה היא כדי שאם יש התליה של הגמרא בסוגיית ברירה, סימן שיש שתי תמונות. אם אין שתי תמונות שיכולות להיות תמונה אחת, זה לא תלוי בשאלת ברירה, אז השאלה היא אחרת לגמרי. הנקודה, מה אני פתרתי את עצמי פה מלעשות? יש דבר שרב דוד פה בשיעורים שלו עושה, ורב שמעון שקופ עושה, הם מנסים למצוא עיקרון מקודם, ובאמצעות העיקרון לנסות לעשות נבואות, ואז להסביר את הדברים, ואז נתקעים. אני לא מנסה לעשות שום נבואה ושום דבר. אני פשוט לוקח את הגמרא והולך אחורה מן הגמרא. אם הגמרא תלתה דבר בברירה, אז מה אני יודע? שהגמרא הניחה שיש פה שתי תמונות. עכשיו אתה שואל אותי, למה באמת יש דבר כזה? זה מוסכם על כולם. מה? המצאנו אותה עכשיו. עכשיו הוברר למפרע שזה היה מוסכם על כולם קודם. כן. אבל עכשיו, תוספות לא סובר כך. כנראה שתוספות לא סובר, תוספות סובר כמו שאלון אמר. תוספות אומר שצריך להיות, זה כאילו, התוספות, מה שמפריע לו, זה הבעיה האובייקטיבית. הוא רוצה שהאינפורמציה תהיה אובייקטיבית. כלומר, לא אכפת לי מה השאלה שאני שואל, זה צריך להיות אובייקטיבי. צריך להיות איזושהי אמת בעולם שאנחנו... איזושהי אמת בעולם, בדיוק. לא ייצוג של תמונה שאני צריך לברר, איך אני, איזה מידע יש לי ממנו, אלא... עכשיו אני לא יודע. אני חושב שכשמדברים על הנדסה לאינפורמציה, מדובר על הצרכים, נכון? אכפת לי מה האמת בכלל? תמונה זה ייצוג. מה? של מידע, של העולם. נכון, אז השאלה מה אני צריך, נכון? השאלה תהיה, מה זה נקרא? רזולוציה שיותר ממנה כבר לא תשנה את המשמעות. מה? הצרכן של המוצר, זאת אומרת שכל תוספת בעצם רק בלבול מוח. אז אתה אומר שבאמת יש לך כל האינפורמציה, אז נכון, בסדר. אני חושב שזאת הצעה התחתית. מה? אני מצטער שוב לשאול את זה, אבל במה ההסבר הזה עכשיו ניגש אחרת מההסבר הקודם במודל הקוונטי? אני לא יודע, לפי דעתי המודל הקוונטי הוא תוספות 100%. זה מה שאלון אמר. אבל המציאות המוחלטת, זה שתי מציאות מוחלטות, ששתיהן מוחלטות. לא. הרעיון של אינפורמציה עוזר לי שאני לא צריך לדבר על מציאות. לפי איך שדניאל יסביר אינפורמציה, כמשהו כמשהו, הוא לא בטווח של המשמעות שלי. נכון. אבל אם אני, אבל התוספות זה הגדרה קוונטית ממש. כשאני מדבר על קוונטיה, בשתי מציאויות שתיהן קיימות בצורה שהיא זזה לה כל הזמן. רק חסר... קוונטי עוזר לי להבין שאפילו במודל של אמת מוחלטת,
יש שתי מציאויות. שתי מציאויות, נכון? זה מה שאני אומר שיש שתי מציאויות. וזה לא פרשנות שלי של שתי מציאויות. נכון, זה במציאות. דווקא הפרשנות שלי, תגריס אותם. נכון, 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 בסדר, בדיוק. אם אני מדבר על תמונות וייצוג ומידע, אז לא אכפת לי קוונטי ולא קוונטי. בכל ייצוג יש איזשהו מידע של... שקר, של שקר. אבל אז זה תלוי באיך אני שופט את העולם. יש אנשים ששופטים את העולם בצורה שהם רוצים דברים בינאריים, כן, לא, רק אחד כל פעם, בכלל השלישי בין המדינה. ויש אנשים שאומרים, תשמע, אני משורר. למה אנחנו לא יכולים להיות גם שותפים וגם בנפרד? אני סימנטיקן, תעזוב את השיר, אני סימנטיקן, אני מבין שכל דבר שאני מסתכל עליו זה ייצוג, שאין לנו גישה לאמת מוחלטת, זה קיים. ולכן, אני רוצה איך לחשוב על קוונטיקה. זה כשלעצמו לא פותר אותי מהצורך להגיע טוב, אבל מה הסיפור שאתה מספר עכשיו? זה לא פותר אותי מהשאלה, זה לא הולך לדברים למישמש, כי זה עדיין אני מחויב בגלל רגע נתון להסיפור שלי עכשיו. נכון, זה לא משהו, זה פשוט... אני רוצה לומר עכשיו נבואה, שמתי רשי יגיד, אם ככה, שיש חלקים צפים, באיזה מקרים רשי יגיד שיש חלקים צפים? אני אתן לכם דוגמה, אני ראיתי את זה פעם בספר חשוב, אני לא זוכר מי זה, אני לא מצליח למצוא את זה. מה קורה כשאנחנו חולקים דברים שונים? זה סוגיה במסכת תמורה, היו 10 גדיים מול 9 גדיים לכלב. מה השאלה? נו, מי ימציא את זה? מחיר כלב אסור לקורבן. עכשיו, איזה מהכבשים בצד השני הוא מחיר כלב? למאן דאמר, אין ברירה, כולם. למאן דאמר יש ברירה, אחד. עכשיו השאלה היא, מה קורה כשאני מחליף דבר תמורת דבר אחר? לא שני כלבים או שני כבשים, אלא כלב מול כבש. שני אחים ירשו, מה הייתה הירושה שלהם? כלב וכבש, זה הכל. אחד לקח את הכלב ואחד לקח את הכבש. האם שם אני אגדיר את החלוקה כחלקים צפים? או שאני אגדיר את החלוקה, כי לכל אחד יש חלק וחלק. כל אחד יש חלק וחלק. אז האמת היא, אני אגיד לכם את האמת, לפי דעתי, זה בכלל לא תלוי אם זה כלב וכבש או לא. זה תלוי אם הם יחלקו, או שישארו שותפים ויחלקו את הפירות. אם יחלקו את הדברים... אני לא יודע מה הם יעשו, ולכן... לא, השאלה מראש, מה אני שואל את עצמי, מה זה? כשאני מסתכל על המצב הראשון, מה אני שואל את עצמי? מה יהיה אם יחלקו? או מה יהיה אם ישארו שותפים בכלב ובכבש ויחלקו את הפירות? אם אני שואל מה יהיה המצב אם ישארו עם הכלב והכבש ויוכלו את הפירות, אז החלוקה היא שבכל שערה של הכלב ובכל שערה של הכבש יש לשניהם חלק. אם אני שואל אותי מה יקרה כשהם יחלקו, אז מה אני מניח? שיש פה חלקים צפים, אחד שלו ואחד שלו, ואני לא רואה מה שלו ומה שלו. כך אני חושב לאור מה שאמרתי היום. כי... היתרון הגדול בין ההבדל הקוונטי לבין ההבדל של תמונות באינפורמציה, כי אינפורמציה מוגדרת למה אני צריך, לצורך מה אני צריך את המידע הזה. אני הצרכן, לצורך מה אני צריך את זה, אני מערך את המשפט. אם אני צריך לפתור בעיות של חלוקה, אז אני צריך להגיד שיש פה חלקים צפים. אם אני רוצה לפתור בעיות של שימוש, אני לא צריך את החלקים הצפים, אז מה שאני אומר שיש... ציורים האלה שאתה יכול לראות בהם שתי דברים שונים, כלב דלמטי או אגם. אוקיי. חשיפה או צעירה, ואז מה שאני מחפש, לא שאני מחפש לראות את זה, אבל אם אני מחפש... ככה פסיכולוגים יודעים מה אני מחפש. לא, אם אני מחפש תבנית ואני מתמקד בשחור, או אם אני מחפש תבנית ואני מתמקד בצללים, אז אני אמצא משהו אחד. מה, יש לי אינפורמציה מה לומר בתחום הזה? מה? לא יודע. תתמר אור שח, אתה יודע, שאומרים לך מה אתה רואה פה. מה? זה פסיכולוגיה לגמרי, נכון? 100% פסיכולוגיה. לא, לא, זה קוגניציה, לא פסיכולוגיה. לא משנה, אבל השאלה אם אני אומר, תשמע, כל הסיבה שאני יכול לראות בה, תתמר אור שח, שני פרצופים, זה רק בגלל שחסרה פה אינפורמציה. אבל מה שאני אומר זה שהסוג השאלה שאני שואל, שאתה אומר, אני שואל שאלת חלוקה, או שאני שואל שאלת... זה הגישות השונות לאיך אני מסתכל על התמונה. אם אני מסתכל על התמונה, זה לא שאני מכתיב מה אני אראה. לא, אני לא מכתיב מה אני אראה. זה שהשאלה שאני שואל...